אני ממש פה, ואלה הם 4 החדשות הכי מעניינות מהשבוע האחרון. ידיעה ראשונה, נתחיל במשהו קצת מפחיד. מדענים מסטנפורד גילו שהצ'טבוטים המפורסמים בעולם נותנים מידע מפורט לאיך להכין נשק ביולוגי. כן, עד לכדי שינוי גנטי והפצה של מחלות מעל ערים. בוא נגיד שהבינה המלאכותית קצת איבדה שליטה. בדרום לבנון אוגדה 36 הגיעה לעומק של 11 קילומטרים וכבשה את כפר קנטרה. מה שהם מצאו שם היה בלתי יאמן. אזור לינה של חיזבאללה, נ"ט ורחפנים, מה שמראה על התקדמות והתחממות בין לבנון לישראל. הצעירים בישראל בוחרים צד. סקר חדש מראה ש56% מבני ה-18 עד 22 מגדירים עצמם ימניים, ושמוביל בראש הרשימה הליכוד, והמועמד לראשות הממשלה בנימין נתניהו. בן גביר זינק למקום השלישי. הסתבר שהאינסטגרם והטיק טוק משפיעים הרבה יותר ממה שחשבנו. ולסיכום, הטרנד שמשגע את הטיק טוק. The next one might get you messy. This next one might get you messy. Why? Cause we're playing bendy. Why? Cause we're playing bendy. Why? Cause we're playing bendy. אז תתכוננו, כי החדשות של שבוע הבא הולכות להיות אפילו יותר טובות.